הולכים להופיע בקיסריה עם אחד שאתם הכי מעריצים את קספי מתי קספי כמובן. אנחנו נמון המון שנים, זה שיר ביחד אמיתי, שיוצא מהלב וגם שמשקיע בו. וקיסריה זאת תהיה חגיגה שלנו גדולה מאוד בגלל מתי קספי כמובן, וגם אוהד ריין המתוק יפתח תוכה. תמר אמר, בעיקר במוזיקה וחומר בכיף. שיר הבא, שיר דרכים שכתבתי על עצמי, בא לי מושג שהוא יוצא לרדיו, הוא יעשה את מה שהוא עשה. וזהו, שיר עליי, עליכם, על כולנו, הולך ככה.